בדוגמה שנראה בסרטון הזה, אנחנו לא נדע מראש איך נראה הגרף, אנחנו נבצע חקירת פונקציות, כולל תחומי קמירות וקהירות. בואו נסתכל על הפונקציה f של x שווה 1 חלקי x בריבוע ועוד 3. זאת פונקציה רציונלית, אפילו פשוטה, המונה הוא פשוט 1, היא רציפה, פונקציה אלמנטרית, היא מוגדרת לכל x, המכנה לא יכול להתאפס, הוא תמיד חיובי. אנחנו רוצים עכשיו לגזור. אפשר לגזור את זה כנגזרת של מנה, ואפשר לשכתב את זה, לכתוב את זה x בריבוע ועוד 3 בחזקת מינוס 1 ולגזור כנגזרת של חזקה. בואו נעשה את זה. אז מה זה f'-tג? זה מינוס 1, x בריבוע ועוד 3 בחזקת מינוס 2. זאת הנגזרת. כמעט. שכחנו את הנגזרת הפנימית, יש כאן הרכבה. צריך לכפול בנגזרת הפנימית של x בריבוע ועוד 3, שהיא פשוט 2 x. את זה אפשר אגב לשכתב בחזרה ולכתוב את זה כשבר, כמנה. במונה יהיה מינוס 2 x, ובמכנה x בריבוע ועוד 3 בריבוע. אז זאת F-tag. מה המידע שאני יודע להוציא מ tag זה אנחנו כבר מכירים היטב. אנחנו משרטטים טבלה כזאת, מסמנים את הנקודות ש tag מתאפסת, במקרה הזה רק ב-0, ומסתכלים משני הצדדים. אז ב-0 היא 0, ב x עם שליליים אני כופל במינוס 2 מקבל חיובי, אז הנגזרת היא חיובית, ב-x'ים חיוביים אני כופל במינוס, אני מקבל שלילי, הנגזרת שלילית. אז זה המידע על f'תג, מה זה אומר לגבי f? כש-x' הם uh, שליליים, הנגזרת חיובית ולכן הפונקציה עולה, x'ים חיוביים, הנגזרת שלילית ולכן הפונקציה יורדת. וזה אומר שב-0 עצמה יש לנו מקסימום מקומי בנקודה החשודה כקיצון הזו. מעולה, זה המידע מתוך f'תג. עכשיו, F טגיים. אני רוצה לגזור את זה, הפעם בואו נשתמש פשוט בנגזרת של מנה. אז F טגיים, אני מכין לי קו שבר ארוך, ובמונה, יש לי קודם כל את המונה גזור, מינוס 2, כפול המכנה לא גזור, X בריבוע ועוד 3 בריבוע, פחות המונה לא גזור, מינוס מינוס 2X, כלומר פלוס 2X, כפול המכנה גזור, פעמיים X בריבוע ועוד 3, כפול הנגזרת הפנימית, 2X. כל זה חלקי המכנה בריבוע, x בריבוע ועוד 3 ברביעית. את זה אני יכול טיפה לפשט. תראו, x בריבוע ועוד 3 מופיע כאן בכל הגורמים, אני אצמצם פעם אחת שלו, כי כאן יש רק פעם אחת. אז למטה יישאר לי x בריבוע ועוד 3 בשלישית, ולמעלה בואו נעשה בזהירות, תזכרו שזה לא קיים, וכאן אין את הבריבוע. אז יש לי מינוס 2 x בריבוע פלוס, 2x כפול 2 כפול 2x, כלומר פלוס 8x בריבוע, אז מינוס 2x בריבוע פלוס 8x בריבוע, זה 6x בריבוע, ויש לי את המינוס 2 כפול 3 הזה, כלומר מינוס 6. זאת f תג, את זה אני יכול שוב פעם לשכתב, להוציא מינוס 6 גורם משותף שם, ולהישאר עם x בריבוע פחות 1, שאותו אני אכתוב כ-x פחות 1 כפול x ועוד 1. מעולה. עכשיו, כמו שעשינו טבלה עבור f, תג, אנחנו עושים טבלה עבור f' -TG. הנקודות שאני שם לאורך הקו הזה זה הנקודות שבהן היא מתאפסת 1 ומינוס 1 ועכשיו אני בודק תחום תחום מה הסימן. כש-x כשx'ים הם קטנים ממינוס 1, x פחות 1 יהיה שלילי אבל גם x ועוד 1 יהיה שלילי כי x הוא קטן ממינוס 1. שלילי כפול שלילי, f' חיובי. כש-x הוא בין מינוס 1 ל-1, x פחות 1 יהיה שלילי אבל x ועוד 1 כבר יהיה חיובי. ולכן המכפלה תהיה שלילית בתחום הזה, וכש-x גדול מאחד, שניהם, גם x פחות אחד וגם x ועוד אחד, יהיו חיובים, ולכן המכפלה חיובית. אז אלה הסימנים של f' תגיים בתחומים השונים, מהם אני יודע לקרוא כמירות וכאירות. כש-f' תגיים חיובית, f עצמה כמורה, כש-f' תגיים שלילית, f עצמה כאורה, ושוב פעם חיובית ולכן כמורה. בעזרת שתי הטבלאות האלה, הוצאתי, חלבתי את כל המידע מהנגזרות, מאפתג f אני אומר להם יפה, ביי ביי, ביי ביי. ועכשיו אני רוצה לסרטט את הגרף. הפונקציה היא תמיד חיובית, לכל X, X בריבוע ועוד 3 זה חיובי, ולכן גם 1 חלקי, אז אני מכין לי פה את מערכת הצירים בלי להשאיר הרבה מקום ל-Y השלילי. ואיזה מספרים אני רוצה לשים? מספרים מעניינים, זה 0, מינוס 1 ו-1. בואו נצייר אותה. ועכשיו בואו נלך לטבלאות ונקרא את המידע. כשהאיקסים הם שליליים, F עולה. אני מסמן לי את זה. כשהאיקסים הם חיוביים, <coughs> F עצמה יורדת. מסמן לי גם את זה. ובנקודה 0 עצמה, יש נקודת קיצון מקומי. יש מקסימום. ומה זה המקסימום הזה? איפה הוא נמצא? זה לא ב-0, זה ב-0 פסיק F של 0. F של 0 זה שליש. אז בנקודה הזאת, בנקודה שליש, יש לי מקסימום מקומי. זה המידע מתוך הטבלה הזאת. אגב, תשימו לב שקצת מתחתי פה את ציר Y, כי אחרת שליש היה כאן, וכל המידע היה מאוד מעוך והיה קשה לראות. אוקיי, okay. מכאן אני לא כל כך יודע עוד איך לשרטט את הגרף. אין לי מספיק מידע, אין לי אפילו dots לעשות connected dots. אני הולך לטבלה של F גיא. אז במינוס אחד ואחד, זה הנקודות הבאות שאני רוצה לשרטט, במינוס אחד ואחד הערך של הפונקציה בשתיהן היא רבע, אחד חלקי, אחד או מינוס אחד בריבוע ועוד שלוש, אז בשתי הנקודות האלה הערך הוא רבע. ועכשיו אני מסתכל על התחומים של הכמירות והכאירות. ביניהן, בין מינוס אחד לאחד, הפונקציה כאורה. אז אני עושה קונקט דה דוץ, אבל לא בקווים ישרים, אלא בקווים כאלה. כאור. ממינוס מי אינסוף עד מינוס אחד, הפונקציה כמורה. תשימו לב, היא לא יכולה לחצות את הציר כלפי מטה, כי היא תמיד חיובית. היא לא יכולה להתקמר ולעלות חזרה, כי אין לה יותר נקודות קיצון מקומי. אילו היא הייתה עושה את זה, היה לה מינימום מקומי. אז התופעה שאני אקבל היא תופעה כזאת. שזה גם מתחבר למה שנעשה בהמשך, למה שנדבר בהמשך, לאסימפטוטות. כשאיקסים שואפים למינוס אינסוף, גדלים וגדלים וגדלים בסימן שלילי. אבל בריבוע ועוד שלוש, זה מספר ענק, אחד חלקי, מתקרב לאפס. אז התופעה שאני רואה היא התופעה הזאת. כאמור, ושואף לאפס, כשהולכים לעבר המינוס אינסוף. מצד שני, כשהולכים לעבר האינסוף, כמור לא יכול לעלות חזרה, אין עוד מינימום מקומי, לא יכול לחצות מטה את הציר, הפונקציה תמיד חיובית, התופעה שאני רואה, היא התופעה הזאת. אז זהו, זה הגרף של הפונקציה 1 חלקי x בריבוע ועוד 3. פרומו לסרטון הבא, יש כאן שתי נקודות משמעותיות שעוד לא קראנו להן בשין, נקודות שבהן הפונקציה משנה מכמירות לקעירות או להפך. לנקודות כאלה אנחנו עוד מעט נקרא נקודות ביטוי.